כפר יונה, היישוב ששינה את פניו ב-20 השנים האחרונות והפך ליישוב גדול ופורח. כפר יונה שצומח וגדל כל שנה ב10% מתושביו, יישוב שצצות בו כל העת שכונות חדשות, פארקים וגנים חדשים. כפר יונה הוא קודם כל יישוב של חינוך. החזון העומד לנגד עיניה של המועצה המקומית הוא להעניק לכל הילדים ביישוב חינוך מיטבי. דרכים רבות להגשמת חזון זה, ובראשן ההחלטה להקדיש שליש מתקציב המועצה לחינוך. כל ילד וילדה בכפר יונה הם עולם ומלואו, עולם שדורש תשומת לב והשקעה ייחודית. במועצת כפר יונה מגויסים לטובת הצלחתם ושלומם של התלמידים כל עובדי המועצה, במקביל לאגף החינוך, ויחד הם מוצאים את הדרכים לספק את כל הפתרונות המתבקשים, כך שכל הילדים יממשו את כישוריהם האישיים. גישה חינוכית זו ששמה למטרה שכל ילד יחווה את תחושת ההצלחה בלימודים, הובילה לשיתוף פעולה מלא בעשייה החינוכית בין אגף החינוך ובין המתנ"ס ביישוב. רחבת המתנ"ס שהמתה מרוב אדם בפתיחת שנת הפעילות, מרמזת יותר מכל על מקומו המרכזי של המתנ"ס בפעילותם של ילדי כפר יונה. גם את האחריות על ילדי הגיל הרך לא מסירה המועצה מעצמה. באחריות המתנ"ס מנוהלים 3 פעוטונים המקנים אפשרות להורים לצאת לעבודתם. המתנ"ס גם אחראי על 14 צהרונים בגנים ובבתי הספר. שיתוף הפעולה עם המתנ"ס מאפשר הנאה מלאה של הילדים הזוכים ל3 הצגות בכל שנה באולם המרווח של המתנ"ס. אחת מגולות הכותרת של החינוך בכפר יונה הוא בית הספר המנגן. בשיתוף הקונסרבטוריון במתנ"ס זוכה כל שנה שכבה שלמה של תלמידים ללמוד נגינה על אחד מכלי הנגינה הקונצרטניים. איפה צליל? הנה צליל. כך בבתי החינוך הדר ועמל לומדים השנה על כלי נשיפה. תלמידי בית חינוך רימון לומדים על כלי קשת. החינוך המוזיקלי המוגבר משפיע לאורך שנים ארוכות על הפעילות התרבותית ביישוב ועל התפתחותו של כל ילד וילד. התלמידים הרואים במוזיקה כיוון לחייהם הבוגרים ממשיכים במגמה למוזיקה בחטיבת הביניים ובתיכון ויכולים להמשיך בשיעורים פרטיים במסגרת הקונסרבטוריון. תזמורת הילדים של הקונסרבטוריון במתנ"ס היא עדות לפעילות המוזיקלית הענפה בכפר יונה. כהמשך ישיר לפעילות המגוונת בבתי הספר, זוכים ילדי היישוב לחוגים כמעט בכל נושא שהוא. חלק מפעילות המתנ"ס גולש גם למגרשי הספורט היפים, שהאורות בהם ממשיכים לדלוק עוד שעות ארוכות. הראייה הכוללת של החינוך בכפר יונה נותנת לממונים על מערכת החינוך ולמתנ"ס יכולת ליזום פעילות המשתפת את כל בני הנוער ביישוב. כך לדוגמה, חג שמחת תורה וקבלות שבת משותפות לכל היישוב. המתנ"ס, הרואה את עצמו כזרוע המבצעת של המועצה המקומית בנושאי החינוך והתרבות, יודע לטפח גם את הפעילות החברתית של בני הנוער, אם בהפעלת מועדון נוער יישובי המושך אליו נערים רבים בשעות הערב, ואם בעידוד ועזרה לתנועות הנוער הפועלות ביישוב. המרכז הקהילתי בכפר יונה רואה את תפקידו העיקרי לשאוף לחינוך לאורך כל היום ולכל גיל. במסגרת האירועים, אירועי התרבות וכל שאר הפעילויות שאנחנו עושים,
כל ילד וכל תושב בכפר יונה יכול למצוא את מקומו, יכול למצוא את הנישה שדרכה הוא יכול להגיע לחינוך המיטבי שאותו אנו שואפים לתת. כל זאת המתנ"ס פועל בשיתוף פעולה מלא עם אגף החינוך במועצה, עם המועצה כולה ועם תנועות הנוער השונות שדרכם המתנ"ס מעביר את המסר שלו לבני הנוער ולתושבים כולם. בכפר יונה פועלים כל יום לטובת המחר. כפר יונה, כנפיים אל העתיד.